מיטל. לא אמרתי. אז אוקיי, קצת על אקה, קודם כל, מי אנחנו, מי אני? טל מעייני, אני מפתח, ארכיטקט בסייזמיק, ובנוסף לזה יש לי סטארט-אפ שמתעסק בווידאו. נמצא פה איתי קובי הררי, ראש צוות וארכיטקט, בעל הרבה מאוד ידע בפיתוח, באקה. בסייזמיק אנחנו מפתחים ווב אפליקיישן שנועד לנהל קמפיינים פרסומיים. המערכת היא בעצם מערכת של מייקרו סרוויסז, מעל AWS, אמזון. למה מייקרו סרוויסז? בעצם המערכת היא מערכת מאוד גדולה, שתומכת, אמורה לתמוך בהרבה מאוד משתמשים ואיבנטים שקורים בה. ומייקרו סרוויסז בעצם נועד לבזר את את המערכת לסרוויסים קטנים שכל אחד אחראי על הפונקציונליות שלו. לדוגמה, ניהול של הקמפיין אנטיטי, ניהול של האד במערכת, טרנסקודינג וכו'. המערכת תומכת במולטי טננסי, הרבה מאוד לקוחות שכולם משתמשים בתוכנה כסופטוור איזה סרוויס. היי ווליומס, בערך יש לנו מבחינת סרווינג משהו כמו 15 מיליארד אימפרשנס ביום שהמערכת מנהלת אותה, זה החלק של הסרווינג, אבל גם הקמפיין מנג'מנט מחזיק כמה אלפי לקוחות, שכל אחד מהם יש משתמשים, אז הרבה מאוד דאטה עובר במערכת. הדיפלוימנט נעשה ב-AWS בצורה אלסטית, ואנחנו משתמשים ב-Continuous Integration ו-Continuous Delivery בשביל לאפשר deployment של המערכת כמה פעמים ביום ובדיקות אוטומטיות. מה זה בעצם אקה? קצת שיפט לפן הטכנולוגי. אני אשתדל גם לתת קצת נקודות של פרפורמנס, הבנתי שזה מיטאפ בנושא פרפורמנס, אני ככה הוקפצתי בדקה 90, אז אם יש שאלות, אני מאוד אשמח לשמוע ולענות. המצגת היא מצגת שהכנתי מראש, שעברתי לפני שנה בערך, שהתחלנו את הבנייה של המערכת הזאת. אז אקה זה בעצם טולקיט שנכתב בסקאלה, במקור, ואמור בעצם לתמוך במערכות מבוזרות, בביזנס לוג'יק פרללי עם יכולת עמידה במצבי כשל והתמודדות איתם, ובעצם יש לו מעטפת שהיא סליחה כתובה בג'אווה, רצה מעל JVM, ואנחנו משתמשים בחלק הג'וואי, בעצם במעטפת הג'וואית. אקה, קצת היסטוריה, הוקמה בינואר 2010, מתקיימת משהו כמו 5.5, קצת יותר שנים. הוקמה על ידי טייפסייף, שמפתחת גם את פליי וסקאלה, ונוצרה על ידי ג'ונס בונר. מה בעצם אומר התכנות באקה? בעצם כשאנחנו ממדלים ביזנס לוג'יק באקה, אנחנו לא חושבים על איזשהו סטייט שהוא שיירד, אלא סטייט שהוא אימיוטיבל, שהוא מבוזר, שהוא בעצם מוחזק על ידי איזשהו אקטור. האקטור הזה בעצם מחזיק לנו סטייט, ויש איזושהי מערכת של מסג'ינג בין האקטורים השונים. ובאמצעות המסג'ים האלה אנחנו יכולים לבנות את הביזנס לוג'יק. הסטייט הוא מוחזק בסופו של דבר באקטור, אבל הוא אמור להישמר יחסית לפרק זמן קצר, עד שאותו אקטור מסיים את עבודתו, הוא יכול כמובן לתקשר עם הדאטאבייס. עכשיו, האקה, המערכת האקאית,
מאפשרת לנו להגדיר מספר אקטורים מאוד מאוד גדול, שהיא מבזרת אותם באופן אוטומטי על פני השרתים השונים. אתם יכולים לשלוט בזה, אבל כעיקרון האקה נותנת לנו אפשרות להגדיר אקטורים ולריץ אותם על השרתים שעומדים לרשותם, בקלאסטר. כאשר אקטור מאיזושהי סיבה יש איזשהו כישלון, אז גם מגדירים מה לעשות במקרה כזה. זאת אומרת, יש איזשהו סופרוויזור שמגדיר, אני צריך להריץ אותו מחדש, להתחיל אותו, לחזור על ההודעות שנשלחות אליו וכולי. יש כל מיני פלאגינים גם שאפשר את הסטייט עצמו לשמור, לשמור בדאטאבייס או באיזשהו קיו. אז למה בעצם אקה? יש אלטרנטיבות שונות. אז הטכנולוגיה היא טכנולוגיה אסינכרונית. המימוש של הלוגיקה העסקית באקה הוא מאוד מאוד פשוט. יש לנו יחידות קטנות של בילדינג בלוקס שאפשר להבין אותם, לקרוא אותם ולדבק אותם בצורה קלה. ואפשר לעבור במצב של one JVM על one process למולטיפל JVMs בצורה שקופה למתכנת. יש גם יכולות של scheduling, זה בהרבה מערכות צריכים, כל מיני batch processes, background processes שאקה נותנים, ואפשר לכתוב unit testing בקלות. יש גם, זה חלק מהפרמורק. קצת על חברות שמשתמשות באקה, אתם יכולים לראות פה אוסף של כמה דוגמאות. היחידה הבסיסית באקה זה אקטור, שלכל אקטור יש איזשהו מיילבוקס של איבנטים שהוא מקבל, יש לו התנהגות ויש לו סטייט, והוא מגיב להודעות שהוא מקבל. זאת אומרת, שהיא לוגיקה שצריך לממש פה, ולכל אקטור יש תמיד פרנט אקטור, שאחראי, הוא בעצם אחראי לעשות סופרוויזר, סופרוויז'ן על אותו אקטור, ולטפל בכישלונות. אז פה אתם יכולים לראות מיילבוקס, יש behavior state, דוגמה, יש פה איזושהי הודעה greeting עם property who, ואיזשהו אקטור שמקבל את אותה הודעה, ובעצם פה אתם יכולים לראות, זה הפאטרן הכללי לשימוש באקטורים, בודקים אם המסג' הוא מהטייפ שנדרשנו אליו, ובתים איזושהי פעולה. זה בגדול הפאטרן הנפוץ. קצת על אקטור לייבריז ופרמורקס אחרים שקיימים. אז בנוסף לאקה יש כמה פרמורקים אחרים. אקה זה בג'אווה, סקאלה ו.NET, יש גם גרסה .NET. עוד פרמורקים שאני מכיר, עבדתי איתם, זה ג'יפארס וגרובי. זהו. עכשיו קצת על המערכת שלנו. יש לנו בעצם סרוויסים שונים, אתם יכולים לראות אותם בצבעים השונים, ואיזשהו מאסטר שנמצא במרכז, שהוא בעצם אחראי לדאוג שכל הקלאסטר הזה ידבר ויתקשר, והוא בעצם האקטור הראשון שעולה במערכת, וכל היתר מתחברים אליו. אנחנו רצים ב-AWS ויש לנו דיסקאברי סרוויס שנקרא יוריקה, ואנחנו בעצם מזהים את הסרוויסים, הסרוויסים מזהים אחד את השני באמצעות היוריקה באופן הרגיל. האקה בעצם חוסך מאיתנו לעשות את זה ברגע שיש את המאסטר הזה. אז הוא בעצם, הוא זה שדואג תמיד לזהות איזה סרוויסים נמצאים ו-available במערכת. אוקיי. אז בעצם הפלואו הוא כזה של הודעות,
מגיע בעצם, נניח לקמפיין סרוויס, יש איזשהו ראוטר. כן, שבעצם עושה פורוורד לאקטורים שונים, וכל אחד מהם עושה איזשהו ביזנס לוג'יק מסוים, ובסופו של דבר מחזיר הודעה למשתמש. ראוטר בעצם נועד לנתב הודעות לאקטורים שהוא מנהל אותם, ומאפשר לנו גם לעשות load balancing של הטראפיק. אתם יכולים לראות, יש פה מגוון סוגים, זה די self-explained, round robin, random, smallest mailbox. זה מאפשר לנו בעצם גם balancing, גם נתב את ההודעות בעיקר load balancing. דוגמה... כל אחד זה מכונה אחרת או מה? זה מה שאמרתי, האקטורים, הוא שאל בעצם אם כל אקטור זה מכונה אחרת. אז אין קשר בעצם. כל אקטור זה בעצם יחידת ביזנס לוג'יק שהיא בעצם מנוהלת על ידי אקה, שהוא אחראי ליצור את האובייקט הזה וגם לעשות לו דיספוז שצריך. ואתה יכול להגדיר איזה אקטורים ירוצו על איזה JVM'ים, זה ברמת פרוסס. אתה יכול להגדיר שברמת קלאסטר אתה חייב מינימום אקטור של מסוג נניח אותנטיקיישן ואקטור מסוג אוטריזיישן. אז אתה יכול להגדיר, לכל אקטור יש גם איזשהו טייפ במערכת. אבל אין קשר בין האקטורים למכונות. אוקיי, זה דוגמה. כן, בטח. לגבי הקוד בייס, זה קוד בייס אחד לכל המערכת, או שכל האקטור בעצם יש לו את הקוד שלו, את הפרויקט שלו? כן, שאלה טובה. אז בעצם שאל לגבי הקוד בייס, האם הקוד בייס הוא משותף, או שלכל אקטור יש קוד בייס אחר. בעצם אין קשר. אתה יכול לחשוב על כל אקטור יכול לשים אותו בריפוזיטורי אחר וקוד בייס אחר משלו. כל מה שצריך להכיר זה את המסג'ים שנשלחים ביניהם, שזה בעצם אובייקטים שאקה אחראי לעשות להם סריליזציה ולהעביר אותם בווייר, אם זה צריך להעביר אותם בין JVM'ים. אבל זה כן, זה את המודל, כולם צריכים להכיר. אז פה יש דוגמה של איך בעצם ליצור ראוטר. אסטרטגיה זה בעצם קובע מה לעשות בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני מקווה שעניתי, כן? מאוד פשוטה, מה לעשות במקרה שאקטור קורה לו משהו. דוגמה פה, אז אם יש איזשהו אקספשן בהתחול של האקטור, אז בעצם האקטור הזה, האסטרטגיה אומרת לו תעצור. אם יש אקספשן, עושים ריסטארט, ואחרת, אם יש איזשהו טרובבל, מעיפים אותו הלאה, אסקלייט, בעצם נזרוק אותו לסופרוויזור. וכל הדבר הזה, אפשר להגדיר אותו, one for one strategy, זה אומר שהוא מטופל פר אקטור, וזה ב-10 פעמים בדקה. כלומר, כל האסטרטגיה הזאת היא מבוצעת רק במידה שהאירורים כאלה קורים 10 פעמים בדקה, אחרת בעצם יש אקספשן יותר חמור והוא עולה למעלה בעצם. איך אנחנו בעצם מבצעים קריאה לסרוויסים? על ידי ask, וקצת יותר details. אז בעצם אנחנו יכולים לבקש מהאקטור סיסטם לבקש את הראוטר, ואז לפנות אליו בבקשות של ask שבעצם נותנות לנו פיוצ'ר, ועליהם אנחנו יכולים לעשות כל מיני פעולות.
אז זה בעצם הצורה שבה אנחנו בונים את הביזנס לוג'יק. המסאג', שאל לגבי המסאג', איזה מסאג'ים אנחנו מעבירים, זה אובייקטים או מסאג'ים פשוטים, המסאג' הוא אובייקט, זאת אומרת, אובייקט ג'וואי, שאתה יכול, כל קלאס שיורש מאובייקט, והוא סיריאלייזבל, אתה יכול להעביר אותו בתור מסאג'. זה אומר שכל הטיימפים תלויים בטיימפים. כן. כלומר, לא כולם תלויים בכל הטיימפים, אבל כן. זה המודל בעצם, זה המודל שלך, נכון. אתה יכול לתאר את הפלואו של... כשאתה נכנס כזה, זה ניסן בקראוזר, או משהו כזה? איך זה נכנס למערכת? כן, בגדול המערכת היא מערכת וויבית, שהפניות אליה הן פניות HTTP. אני יותר מתמקד בסרבר סייד ובסרבר סייד בביזנס לוג'יק, איך אנחנו מימשנו את הביזנס לוג'יק. זאת אומרת, יש פה שכבה של, שמקבלת את הבקשת ה-HTTP והופכת אותה למסאג' לאקטור. במקרה הזה, מה? איך זה חוזר לקליינט? אוקיי, שאל איך בעצם הבקשה, מבחינת הפלואו, איך היא מנוהלת ואיך היא עוברת חזרה לקליינט. אז פה, כמו שהראיתי, אנחנו בעצם... מבצעים פעולה של ask, כלומר מבקשים איזושהי פעולה, שולחים איזושהי בקשה לראוטר ומקבלים בחזרה פיוטשר. פיוטשר זה אומר בעצם אנחנו לא מקבלים את התשובה מיד, הפעולה מתבצעת ועל הפיוטשר הזה אנחנו יכולים לעשות פעולות ולהגיד כשמתקבלת ההודעה אז תחזיר לקליינט ריספונס, אנחנו משתמשים באסינק בסרבלט 3, באסינק ריספונס, כאשר בעצם יש לנו תשובה, אנחנו מחזירים. אז בעצם אין טרד שמחכה כל הזמן לתשובה. זאת אומרת, הטרד משתחרר, ואז כשיש תשובה, הבקשה חוזרת. מבחינת הקליינט, החוויית משתמש היא שבעצם הקונקשן הוא פתוח, הוא נשאר פתוח, והקליינט ממשיך לחכות עד שאין תשובה. כל הראונד טריפ הזה זה במילי סקנד. שתי יכולות בעצם לתקשר עם אקטור סיסטם. הדבר שאנחנו רואים פה זה בעצם היכולת לתקשר עם אקטור סיסטם מבחוץ, בסדר? והדרך לעשות את זה באמת כמו שטל ציין באמצעות פאטרן של אסק. אנחנו מקבלים חזרה פיוטשר, על הפיוטשר הזה אנחנו מבצעים איזושהי טרנספורמציה, ועדיין אנחנו מחזירים פיוטשר, הפיוטשרים שאנחנו משתמשים בהם הם פיוטשרים סקליים אגב, לא ג'וואים, כי ג'ווא עשו עבודה קצת פחות טובה באזור הזה. ולשאלתך, כשמגיע ריקווסט, הוא מגיע עם אסינק ריקווסט, הוא מכנה את עצמו בסרבר, ולמעשה מבקשים איזושהי בקשה וחוזר איזשהו פיוטשר. הפיוטשר הזה, אני חושב ששקף בהמשך, שמראה איך הפיוטשר הזה ברגע שהוא מסתיים, אנחנו עושים רזיום. החוויית משתמש עבור הקליינט היא חוויה של, היא חוויה סינכרונית, אבל כל מה שקורה בסרבר קורה אסינכרוני. בקשה מגיעה, משתחרר הפרד לטומקאט, הוא יכול לקבל עוד בקשות. אנחנו שולחים בקשה דרך אקה. אקה הוא אסינכרוני בבסיס שלו, שום דבר לא קורה, שום דבר הוא לא בלוקינג ושום דבר כזה. אז כל הדברים קורים בצורה מאוד... מאוד, היא לא מורגשת, בסדר? התחושה היא קצת ללכת עם ובפועל אנחנו אסינכרון עם כל הדרך, בסדר? אז, וזו תחושה מאוד טובה לקליינט שהטרשולד שלנו עומד על סדר גודל של שתי שניות לכל בקשה, לא משנה מה אתה שולח, אז אנחנו עומדים בזה טוב. יותר, פחות, אנחנו אפילו יותר מהירים מזה, כמעט לכל בקשה. כל אקטור יכול לרוץ על JVM אחר, אקה בעצם מנהל לנו את זה, ה-JVM'ים מתקשרים ביניהם בפרוטוקול שנקרא פרוטוקול גוסיפ, שכל הזמן הם בעצם יודעים מי נמצא, מי לייב ומי לא לייב, ויכולים בהתאם לזה, האקטור סיסטם מעלה ומוריד אקטורים, כדי לשמור לנו על availability. אנחנו בעצם מימשנו את הנושא של הקלאסטר באמצעות אקה מאסטר, תמיד מאזין
state של הקלאסטר, והוא בעצם איזשהו connection point עבורנו לקלאסטר, יש לנו מספר מכונות כאלה, הוא דואג לעשות גם מוניטורינג וגם לדווח במקרה שהודעות הלכו לאיבוד. כלומר, תמיד הודעה, כשאנחנו שולחים אותה, אנחנו מייעדים אותה לאיזשהו אקטור מטייפ מסוים, אבל יכול להיות שאותו אקטור לא זמין, ואז ההודעה נשלחת לדד לטר קיו. איך אנחנו מנהלים את המאסטר הזה? אנחנו רושמים אותו בדיסקאברי סרוויס, יוריקה במקרה שלנו, וכל נוד חדש, בקאנד נוד חדש שמצטרף, בעצם פונה למאסטר הזה ומקבל ממנו את הטופולוגיה של הקלאסטר. אז בעצם יש לנו סרוויסים שעולים, בקאנד סרוויסים שכל אחד עולה בפורט פורט שונה, שהם, כמו שאמרתי, מתקשרים ביניהם, יש להם איזושהי קונפיגורציה כל כמה זמן לשלוח פינג ביניהם, שזה כל 3 שניות, וכל 60 שניות, אם איזשהו נוד הוא not reachable, אחרי 60 שניות הוא מנותק מהקלאסטר. בזמן שנוד מסוים לא נגיש, אז הקלאסטר נכנס למצב שאף נוד אחר לא יכול להצטרף, כדי למנוע מצב ש... שהקלאסטר יהיה לא יציב. אז בעצם הוא מגיע ברגע שכל הנודים מזהים שאיזשהו חבר לא נגיש, הם מוציאים אותו, ואחרי 60 שניות אפשר להוסיף חדשים. אפשר להגדיר גם באקה מינימום של מספר הנודים לקלאסטר שהוא healthy. זאת אומרת, אפשר להגדיר שאם אין לנו מכל סרוויס נוד אחד שהוא חי, אז בעצם הקלאסטר הזה לא מתחיל לתפקד, הוא לא זמין לאיבנטים. אז בגדול, קצת דברים לסיכום. קצת דיברתי על אקה, ככה על קצה המזלג, אני מקווה שנתתי לכם קצת טעימה ממה אנחנו עושים באקה, וזה יכול, ואיך זה יכול אולי לשמש אתכם. לדעתי מאוד מאוד קל, מאוד קל להיכנס לטכנולוגיה הזאת, מפתחי ג'אווה, ואם אתם מחפשים איזשהו פרמוק שיאפשר לכם לממש ביזנס לוג'יק מורכב, אקה זה בהחלט אחת אופציות. קובי, יש לך עוד? אני יכול לדעת יותר מכמה קלאסטרים מנוהלים בזמנים? כן, אתה יכול, כל קלאסטר יש לו איזשהו מזהה, אידנטיפייר, אתה יכול להרים כמה אקטור סיסטמס, נקרא. יש הגבלה, אין הגבלה, אני יכול להרים כל פעם 200 נודים ונפגע בכל הקלאסטר. כן. אין הגבלה. אין הגבלה, ובאמת הבדיקות, בדיקות פרפורמנס שעשו, הראו שאפשר להרים 200 נודים ויותר, ואין עם זה שום בעיה. מבחינת איבנטים שאקטורים מסוגלים להתמודד איתם, מסוגלים להתמודד בעשרות אלפים של איבנטים על מכונה, על JVM בודד. במקרה שלנו, יש לנו משהו כמו 20 סרוויסים שונים, שאנחנו מנהלים על משהו כמו משתנה, 10 שרתים פלוס מינוס. כמה איבנטים מגיעים בו זמנית? למערכת של הקמפיין מנג'מנט לא הרבה. כרגע גם המערכת הזאת היא מערכת שהיא בעצם נכתבה מחדש, אז בפרודקשן אין לנו כמות דאטה גדולה והרבה משתמשים, אבל יש לנו מערכת שבעצם המערכת לגאסי שאותה אנחנו מחליפים, ששם יש הרבה מאוד איבנטים, אני לא יודע בדיוק את המספר, או אני יכול להגיד לך שהמערכת הזאת מנהלת קמפיינים על 15 מיליארד אימפרשנס ביום. זה
זה המון, זה המון. זה, זה מערכת שהיא השנייה בגודלה לדאבל קליק של גוגל. מדובר פה על לקוחות אנטרפרייז מאוד מאוד גדולים. כן. מה לגבי מסך אדמין? יש איזה מסך כזה שאפשר לראות איזה אקטורים רצים או מה קורה במערכת? כן, שאלה טובה. אפשר לגבי מסך אדמין, אולי יותר מוניטורים, אז באמת באקוסיסטם של אקה אין הרבה פתרונות מוניטורינג למימוש של אקה בג'אווה, כמו שאנחנו עושים. זאת אומרת, יש בסקאלה, יש כמה פתרונות. אנחנו פיתחנו בעצמנו מערכת מוניטורינג שמאפשרת בצורה גרפית לראות את האקטורים שחיים במערכת ואת המסג'ים שעוברים ביניהם, ובעצם להראות לך את כל העץ בצורה גרפית ולהגדיר על בסיס העץ הזה כל מיני חוקים עסקיים לצורך לצוותים שאחראים על הניטור, ואפשר יחסית בקלות לנטר את המערכת. בקרוב, אנחנו חושבים, ובקרוב אנחנו נוציא את זה לאופן סוף, נקרא נילס. איך? נילס. מאותה משפחה של אקה. כן. שאלה לגבי דאטה קונסיסטנט. בעצם לכל אקטור כזה יש דאטה בייס משלו שהוא מנהל, או שיש דאטה בייס מרכבי? אוקיי, שאלה לגבי אקטור אם הוא מנהל דאטה בייס משלו, אז אני חושב שאתה היית בתפיסה של אקטור. אקטור זה סך כל אובייקט. זה סך כל אובייקט במערכת שהוא נוצר על ידי האקטור סיסטם ויכול גם לרדת. יש לו סטייט, אתה יכול לשמור אותו בי דיפולט, הוא נשמר בזיכרון. אתה יכול לשמור אותו, יש פרויקט שנקרא אקה פרסיסטנט, שאפשר להגיד לכל, בעצם לשמור את המסג'ים האלה ואת הסטייטים של האקטורים, לשמור אותם או ברביט אמקיו או בדאטאבייס אחר. או בפייל סיסטם. זה הפרסיסטנט לייר, אבל זה לא פרוסס מנג'ר, זה לא תחליף לתהליכים עסקיים ארוכים מאוד שלוקחים ימים. במקרה הזה אקה הוא פחות מתאים. כן, שאלה לגבי האם הארגון צריך ידע בסקאלה ובשביל לממש את הפתרון, להטמיע את אקה. אז אצלנו, קודם כל, אנחנו התחלנו עם אקה בלי ידע בכלל בסקאלה, ועדיין בקבוצת הפיתוח שלנו אנחנו לא משתמשים בסקאלה בכלל, אך ורק בג'אווה, וזה מספיק. לא צריך לדעת סקאלה בשביל להשתמש באקה, והשימוש באקה הוא מאוד מאוד פשוט. אפשר תוך מספר ימים, שבוע, כבר להתחיל לכתוב ביזנס לוג'יק באקה. השאלה הייתה איפה עובר הגבול, והאם אנחנו מפסידים משהו. אז א', אנחנו מפסידים משהו, בסדר? כי הנייטיב פורם של אקה הוא בסקאלה, בסדר? אם אתה שם, אתה תקבל קצת יותר, אתה תוכל להגיע לאובייקטים מעט יותר נמוכים באקטור סיסטם. צריך את זה? צריך את זה. איפה צריך את זה? באזור המוניטורינג. איפה, במקומות שאנחנו היינו צריכים לעשות הק בשביל להבין מה קורה בתוך האקטור סיסטם, כדי להחצין את זה החוצה בצורה גרפית כמו שטל מתאר, היינו צריכים את היכולות כדי לדעת, נגיד, מה גודל המיילבוקס. כי אולי זה יעניין יוזר שמסתכל על האקטור סיסטם מבחוץ. בסדר? אבל כשאנחנו היינו צריכים לנהל תהליכים עסקיים, כל ה-API'ים הרלוונטיים חשופים מסקאלה לג'אווה בצורה מאוד טובה. היום אתה יכול להוריד סקאלה ולהשתמש בפרויקט הג'אווהי שלך, בפיוטשר הסקאלאי, כחלק מהפרויקט שלך, בסדר? וזה מה שאתה מקבל ליד. בפועל קיבלת פיוטשר. אם עשית אימפורט לסקאלה או לג'אווה למעלה, נו, בסדר. העיקר שאתה יודע עם מה אתה עובד, זה מה שחשוב. אז אתה אומר
בסדר. אז בהיבט הזה אין חוסר ואין גאפ, בסדר? הוא לא נתקע באיזה קיר שהוא אומר, לא, אני צריך את האינטרנלס. לא, אתה שם, אתה מקבל הכל. טוב, תודה רבה.